בוקר טוב. בוקר טוב. בסדר, יהיה בסדר, כן, כזה, לא יודע, לא טוב, חברים, פה אנחנו יכולים לראות דמות של אישה ארית, יפה, נכונה, תאורה, כמו שצריך. חבר'ה, אני מבקשת שתסתכלו עליי, בבקשה. מולה אנחנו יכולים לראות דמות של אדם יהודי. מי שיכול לספר לי על המאפיינים היהודיים שהוא רואה בתמונה הזאת? כן, חמוד. יש תואף גדול כזה בכוח. נכון. נטשה, לא! התעסקת עם הבית ספר הלא נכון! בואנה, זה קליט אחרה, זה... אם זה היה רוץ, זה היה יותר מגניב. אוקיי, אם זה היה דאפסטם, זה היה יותר מחנך. לא, זה לא. כן, זה כן. רק יותר טוב. יאמו, רוצה לו... ירוש. הלו, שכחתם אותי? תתבגרו כבר! אתם עוד תשלמו על מה שעשיתם לנטש אהובתי. תגיד, מה, למה אנחנו עושים את השיר? אני צריך להזכיר לך? כן. היי. חשבת על ההצעה שלי? כן, אבל לא בקטע של בני. היי, אפילו. אחד. דני יכול לעשות הכל. רגע. רגע. נטשה, את זוכרת איך התאהבנו? כאילו זה היה אתמול. היי, אפיו. מה? רגע, רגע, וואו. לא, תעזור לבאומן. וואו. לא. תעזור לבאומנות. כאילו זה היה אתמול. אוי, זוזו! רסונות מזדיינים. אנדרואיד? כן. טוב. אה! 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 אה